אדם, מה יש אחי? מה לא טוב לך כל הטוב? משעמם לי פה לבד. מה? דבר חזק, לא שומע. משעמם לי פה לבד! בסדר, מה יש לך אתה צועק? תירגע. אופס. אדם, מי את? שלום, אני חווה, ואני פה לענג אותך. חשבתי את לא יודעת דייט ראשון. אני רעבה, הלכתי ללקט את אבטיח. כפרה, לאן את הולכת? מי אתה? אם לא הנחש, אז מי? קצת תפוח. אבל אלוהים לא מרשה לי! אבל מי זה אלוהים? יזלה מאוד חייל בצבא שלי. באמת? טוב, נו. ביי, יוש! אדם, תראה מה יש לי, יש לי פרי, בוא נאכל. זה לא הפרי האסור? כן, אבל המחש אמר שמותר. טוב. מה, אתם רציניים? מה ביקשתי מכם לעשות? כבר טוסו לי מהגנקוס. אין מי. טוב, נו. ביי, יוש. למי קראת? חיי הזבל? בוא סליחה, לפה! אני מצטער. בוא לפה! לא ברגליים, בוא לא לפה! ברגליים. בוא לא לפה! ברגליים, לא!